שלום, שמי גלי עבר, אני רואת חשבון, יועצת עסקית ומנהלת תיקי ניירות ערך. במהלך רכיבה בנוף המדהים הזה, החלטתי לתת כלים ניהוליים ליזמים ובעלי עסקים על מנת שינהלו יותר טוב את העסקים שברשותם. הכלי הראשון שהחלטתי לתת הוא דוח תזרים מזומנים, כדי שבעלי עסקים יתכננו וינהלו טוב יותר את תזרימי המזומנים שלהם. במהלך הקריירה שלי ניהלתי במתי באזור מודיעין והשפלה, והתוודעתי למאות בעלי עסקים. רובם לא יודעים לתכנן ולנהל טוב את תזרים המזומנים שלהם. ולכן החלטתי לתת לכם במתנה דוח תזרים מזומנים וסדרת טיפים על מנת שתוכלו לנהל טוב ולתכנן את תזרימי המזומנים של העסקים שלכם. אנא לחצו על הכפתור הצהוב ודוח התזרים המזומנים וסדרת הטיפים בחינם אליכם ישירות.